שלום לכולם חברים כאן איתכם עניין מפסגות וברוכים הבאים להסקירה השבועית אנחנו נעשה הפקידה עכשיו בדימון בלבד ולא בעלת רישיון אז נתחיל כרגיל ספי 500 כמובן התחילה השנה הגיעו המימושים זה היה די צפוי שהשוק ירד השבוע Uh, יש תיקון קטן עדיין, אנחנו במגמת עלייה, עדיין הכל בסדר. Uh, זה תיקון, זה די טוב, זה מתבקש. Uh, אם מכאן נראה שבוע יציאה קדימה, הרי שאנחנו חוזרים ללום. פריצת הגבוה כאן, פריצת הגבוה תוביל לגל נוסף של עליות, וגם אחרי תיקון יהיה אפשר להתחבר. אז זה כרגע לגבי השוק. גם הנסדק, אפשר לראות שיש פה תיקון לא רע בכלל. שבוע סך הכל של תיקונים, אתם רואים שהנרות את האדומים יחסית קטנים ביחס לירוקים? תיקון די סביר, יכול לקחת את הפיבונצ'י מפה עד כמו. למרות שנעצרנו ב-50% פיבונצ'י, סך הכל הכל בסדר. ולכן השבוע, אם נראה המשך של ירידות, אנחנו עדיין בתיקון. יכולים אפילו לרדת עד כאן. אוקיי, okay, כלומר, אם זה, אם, אם השוק, אם הנסדק יעבור את, ה, את האזורים האלה, שזה השני שליש האחרון של פיבונאצ'י, אז זה סיכוי שיגיע עד לתמיכה, ואפילו אף לסגור את הגיר. זה ככה יותר רציני ממה שחושבים. אבל אם השוק יסתובב השבוע, יקבל ממנו עיתות לעליות, אז יש את האגרסיבים שנכנסים בסיבוב, ואפשר לקחת בפריצה, שמרנים יותר, אפשר לראות פריצה מען הגבוה. אז זה לגבי <coughs> SPY ונסדק. בארץ הורידו ריבית, אז השוק טס בטבע שהורידו ריבית, זה היה נראה לי איך... שבוע זה היה בראשון לחודש, השוק עלה יפה. מאז השוק כבר התחיל טיפה לתקן וחזר ל... לה... ירד מעט. אבל עדיין השוק נמצא שם בגבהים, יחסית לא רע. Uh, כמובן, <coughs> מי שזינק את סוצם מהודעת הריבית זה מניות הנדל"ן. מניות הנדל"ן למיניהם אפשר לראות את ההתאוששות של ישראל קנדה אחרי ההתרסקות של שנה שעברה. ועוד מניות שלאט לאט חוזרות לעצמן, מכיוון שיש... אם יהיה עוד הורדת ריבית, האם כבר התחילה הורדת ריבית, אולי יחזרו, יחזרו הקונים לשוק הנדלן. למעשה זה מה שגרם למלאת הנדלן לעלות. הבנקים השבוע טיפה התממשו אחרי כל העלייה הגדולה שהייתה. גם לאומי, גם פועלים. דיסקונט האמת הכי חלה שם מבין הבנקים. להראות שהיא לא חזרה לשיא שלפני הירידה של המלחמה. לעומת זאת, החזקה כרגע מבין המניות הבנקים זה דווקא מזרחי. שלא לראות שמזרחי כן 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 חזרה לשיא של 7 באוקטובר ואף עברה אותה. אז זה לגבי מניות הבנקים בארץ. סך הכל השוק בארץ די, די יציב במניות האלה. הלאה, בואו נראה דברים נוספים, נתקדם ל... בואו נראה מה קורה עם ה-BTC, אז הביטקוין, אתם רואים לא לא, לא, פראייר בכלל, הביטקוין ממשיך את ההתקדמות שלו, ממשיך את ההתקדמות שלו, כל הירידה הגדולה שהייתה כאן הוא חזר כבר יום למחרת, ומתכנן, מתכנן לפרוץ את המשולש הזה שיש לנו כאן, זה נקרא משולש עולה, לא משולש סימטרי. משולש סימטרי זה אם היה לנו מלמעלה קו אלכסון יורד, נניח בצורה הזו. אם היה לנו משולש כזה, זה היה נקרא סימטרי. אבל מכיוון שיש לנו כאן קו של התנגדות, ומלמטה יש לנו קו של תמיכה, ק, סליחה, קו מגמה עולה, קו צמיחה. קו מגמה עולה, אני קורא לו קו גם קו תמיכה, כי זה למעשה גם כן סוג של תמיכה. מכיוון שזה, שהצורה הזאת נראית ככה, זה נקרא משולש עולה. ורוב הסיכויים, כן, מצפים לזה שזה יקרה, שהביטקוין ימשיך ויעלה. אז הביטקוין גם כן חיובי. להמשך של הליהוד. אפל, הנה יש פה, מי שלא יודע, יש פה, אה, בטרדינג יש אפשרות ככה קצת לשחק, לקנות למכור. אז הנה אפל אחרי ההודעה הלא טובה תקנה חזרה לממוצע 200. אה, האמת היא שזה כרגע מעניינת מגיעה לאזורי פיבונאצ'י ממוצע 200. ההגה היא מעניינת אחרי שירדה מאזורי 190 ל-180. למרות ההודעה לא טובה. צריך לראות מפה סיבוב, לא סתם לתפוס. כמו פה, אתם רואים, זה הגיע לממוצע 200, רק אז זה יסתובב. גם פה זה הגיע לממוצע 200, צריך לחכות רק להסתובבות ולאחר מכן להיכנס. יסלה קצת ירדה. אילון מאסק, הבנתי שהמשקיעים קצת סיפה חוששים ממנו. לכן זה קצת טיפה ירד, למעשה טסלה מדשדשת, אין כרגע דבר מעניין. אמזון גם כן תקנה, ירדה לממוצע 200, יש פה אה, נר שהוא למעשה דומה לשוטינג סטאר, אתם רואים? נר כזה. אבל הנר הזה שמגיע אחרי ירידות, הוא בדרך כלל גורם לעליות. כלומר, אם השוטינג סטאר הזה נמצא לא, לא פה למעלה, אלא פה למטה, כאן הוא מרמז דווקא על סיבוב לעליות. אז אחרי שאמזון פגע בממוצען ה-200, היא מעניינת להמשך של עליות. צריך גם כן מפה לראות סיבוב, לאחר ש... <coughs> לקבל את האישור האחרון ואת הסופי, לגן נוסף של עליות. גם מייקרוסופט טיפה מתקנת, אתם רואים? כל השוק הזה טיפה מתקן. מייקרוסופט, כמו שאנחנו יודעים, מאוד מעניינת להמשך של עליות. היא ההמלצות שלה, אם אני לא טועה. זה לאזורי 460, 400, 400. יש להם המלצות גבוהות יותר, לכן היא מאוד מעניינת. צריך לראות מפה גם כן יציאה קדימה, זה יהיה אוטוטור, אולי שבוע, אולי שבוע הבא. ולהמשך של עליות, מייקרוסופט מאוד מעניינת. NVIDIA, אז אנחנו מדברים כבר הרבה מאוד זמן. האם היא תפרוץ, האם יהיה לנו פה קוס וידית, או שזה כל זה קוס וידית, וזה עוד חצי ידית, לא יודע מה לגיל, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל אנחנו רואים פה ללא ספק שהעלייה מפה עד פה הייתה, הייתה באזורי החמישים פיבו, ללא ספק אינווידיה רוצה לפרוץ, גם לגביה נראה שהיא הולכת לפרוץ, כמו הביטקוין וכמו מייקרוסופט, צריך לשים לב, אולי זה לא יהיה השבוע, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, אבל... מתי שהוא צריך לשים עין, צריך לשים לב, לא, צריך לעשות, לעשות פה למעשה תזכורות. הנה כבר מטה, דווקא סיימה את התיקון, כבר התחילה לי, לה, להסתובב. אז יש פה כבר ריברס לעליות, מי שרוצה להיות שמרני מעל הגבוהים. המטה ממשיכה, ועולה מאוד מאוד יפה, אז מטה גם כן מעניינת, נמצאת במגמת עלייה. והאחרונה שעוד לא ראינו זאת גוגל, שגוגל תקנה עם השוק למעשה היא תקנה. כרגע, בגלל שהתיקון נעצר בפיבונאצ'י אז זה בסדר, רק צריך לראות שתהיה לנו מפה יציאה קדימה לעליות. זה מסך כל השוק ירד השבוע, כל המניות ירדו בגלל הירידה בנסדק וב-SNP, אבל ירידות קלות כהכנה לקראת גל של עליות, אז צריך לשים עין על כל המניות הללו. בואו נראה ככה מניות מעניינות. CYTK היה לה דייטרד, ילדה 80 אחוז, המשיכה, האמת היא שפה סווינג לא פשוט, לא פשוט לסחור בסווינג, זה צריך לעשות את זה מתזמונים שעתיים, או אפילו תזמונים פחות מזה. אז נעזוב כרגע את CYTK. DHI, בוא נראה DHI. אפשר לראות ברמה החודשית ש-DHI סך הכל נראית טוב, מתקנת. סליחה, זה השבועי. הנה, אז זה הרמה החודשית. חודש שעבר את 19, לפני חודשיים 22 אחוזים. סך הכל זה נראה טוב. אז גם בגרף היומי, פשוט רק אנחנו כרגע נמצאים באיזשהו תיקון. וחזרה אל העליות, נרצה לתפוס את DHI. DHI מאוד מעניינת. שימו לב, כל המניות נמצאות במגמה מאוד חזקה, מגמה עולה מאוד מאוד חזקה. ואני ארצה לראות חזרה לעליות לפני שאני מתחבר. גם המנייה הזאת פרד שאתם רואים? שנמצאת סך הכל במגמה מאוד חזקה, גם החודשיים האחרונים עלתה 26%. אחוזים גם פה אני ארצה לראות תיקון. ורק יציאה קדימה. לפני יציאה קדימה אני לא רוצה להתחבר, אני חייב לראות סיבוב כלפי מעלה, שמרני יותר ירצה לראות ריצה של 194 כלפי מעלה. כל המניות, שימו לב, במגמת עלייה מובהקת. HCC, תראו איזה יופי. האמת היא שהיא טיפה קצת באיחור, כי היא כבר פרצה ביום חמישי. אם יהיה פה תיקון לאזורים האלה, יהיה לנו כאן כניסה יחסית לא רעה. תמיד לחכות, חבר'ה, לתיקונים. מאוד כדאי. לפני שלא רוצים עם המגמה, מחכים פה לתיקון, ואז נכנסים, מחכים לתיקון, ואז נכנסים גם פה, מחכים לתיקון, ואז נכנסים גם פה. למרות שזה פרץ ויש חלק שדווקא כן יקנו את זה. אפשר לחכות לתיקון, ואז ניכנס חזרה להמשך של עליות. כל המניות האלה שנמצאות במגמת עלייה, אתם רואים גם הילטון מגמת עלייה. גם פה, אני רוצה לראות אם יש פה עכשיו תיקון קטן, יציאה קדימה, אני רוצה להתחבר להילטון. ITCI, גם כן מגמת עלייה, אתם רואים שיאים עונים, שפלים עונים, יש פה תיקון. יש פה אפילו תיקון שיכול להימשך עד ל-66.84, זאת אומרת, סגירת הגפ. לאחר סגירת הגפ, אנחנו נרצה... לראות את המניה ככה נעצרת כאן, ואז יוצאת קדימה, ויש לנו למעשה עסקה במגמת עלייה לאחר תיקון, כמו שאנחנו מחפשים. כל המניות למעשה אותו דבר, גם KBH נראית טוב, רצה חזק, תקנה, יוצאת קדימה, מעניינת להמשך של עליות. אז כמו שאתם רואים, למעשה כל המניות האלה, וגם מניות משבוע שעבר. כל מה שראיתי גם כן שבוע שעבר, יש לכם את זה בסקירה. הרוב המניות, תיקנו, אפשר לנסות להתחבר אליהם השבוע, כמובן נחכה לזה שהשוק יעלה. בינתיים השוק עדיין בתיקון, צריך להמתין, לראות שהשוק מסתובב, לאחר מכן כל הלונגים שלכם יעבדו. אם השוק יורד, ואתם מחפשים בכוח לונגים, אז יהיה קשה להרוויח. יהיה קשה להרוויח, מכיוון שהשוק יורד, אז רוב המניות תהיינה בירידה. אז לפעמים צריך להתאזר בסבלנות, וזו התקופה שצריך בה כרגע סבלנות. אחרי הטיסה המטורפת שהייתה פה, הגיע שבוע של תיקון. אם נראה יציאה קדימה, חזרה לעליות, זה משהו אחר. אבל כרגע, כל עוד אנחנו בתיקון, צריך להמתין בסבלנות. שיהיה לכולם, שיהיה לכולם שאר שבוע מספה מצוין, תודה רבה על ההקשבה. שמחתי מאוד מאוד להעביר לכם את הסקירה השבועית, שיהיה לכולם הצלחה, וכמובן שבוע ירוק.